ערב שבת שלום, אחים ואחיות יקרים, שבת נקרא פרשת וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו וארץ אשר ירשו שדה אדום. ויצב אותם לאמור כה תאמרו לאדוני עשיו כאמר עבדך יעקב נבן גרתי ואחר דעת. יעקב אבינו נמצא במצב נורא ואיום. ברח מלבן, רצה להרוג אותו, ארמי עובד אבי, ועכשיו מולו ניצב אחיו הרשע, עשיו שרוצה להורגו. יעקב אבינו לימד אותנו סוד גדול. איך ניגשים למלחמה? תפילה. דבר ראשון, תפירה דרור, מלחמה, דבר ראשון זה תפילה. תפילה, כמה אנחנו מדברים על תפילה, תפילה, תפילה. כמה צריכים להתפלל, כמה צריכים להתאמץ בתפילה. יעקב אבינו הוא סמל של עם ישראל. עם ישראל נקרא על שמו, עם ישראל. יעקב נקרא ישראל, לא יעקב יאמר שמך כי עם ישראל. כי שרית אלוהים ואנשים בתוכן. יעקב אבינו הוא סמל התורה, וזה רמז ללומדי התורה שיהיו נרדפים. רמז לעם ישראל שהם נרדפים. והאלוהים יבקש את נרדף. הקדוש ברוך הוא תמיד בצד הנרדפים, ואנחנו הנרדפים. ומה צריכים לעשות? כדי להינצל מהמלחמה הנוראה. יעקב אבינו מלמד לנו סוד, שהעשה הזאת בוא סימן לבנים. תפילה, דורון מלחמה. קודם כל תפילה. לפני הכל, רבותיי, דבר ראשון זה תפילה, ותפילה בדמעות, בתחנונים, תחנונים לדבר רש. להתפלל בכל הכוח, להוריד דמעות, הורידי כנחל דמעה. הדמעות יש להם כוח גדול. הדמעות שלנו שאנחנו מורידים בזמן תפילה, על אחינו, על כלל ישראל, על עצמנו, יש להם כוח גדול למנוע דמעות אחרות שאף אחד מאיתנו לא רוצה אותן. דמעות של צער בר מינן, דמעות של חטופים, של אמהות החטופים, של משפחות החטופים, של אמהות של חיילים. חס ושלום, שמאות של חללים, מאות של פצועים. דמעות, דמעות, דמעת העשוקים ואין מנהם מנחם. אבל התפילה מנחמת. אם אדם מתפעל בכוח, אבא בסלי, אליו שלום אומר, דמעה יש לה כוח גדול. למה? למה שערי דמעה לא ננעלו? אומר אבא בסלי, גם כשדלת סגורה, מים עוברים מתחת, דמעות זה מים, זה נכנס גם מתחת לדלת. צריכים להתפלל גם על ההווה וגם על העתיד. ההווה אנחנו רואים איך נראה לצערנו. והעתיד, מי יודע מה טומן בחובו. אסור לנו להיות שאננים. מה קורה בצפון, מה קורה בדרום, מה קורה בירדן, השם ירחם ישמור ויציל. אנחנו לא פחדים מהם, פחדים מההבנות שלנו. אם הבנות ישמור יד, אולי מי יעמוד? אבל אנחנו צריכים לדעת. אם אנחנו נתפלל בכוח ונעשה מעשים טובים, ונעשה את כל כוחנו בדבר הזה של לימוד התורה וקיום מצוות וחסד ואחדות, בעזרת השם ודאי רבותיי, שזה היה ניצחון הגדול והאמיתי, ביחד ננצח בעזרת השם, זה ביחד ננצח, ביחד. בשלושת הדברים הללו, זה היחד, לאחד אותם, גם תפילה, גם דורון לשלוח לקדוש ברוך הוא, לשלוח לו דורונות של מעשים טובים ותפילות ולימוד תורה וזיכוי הרבים ומה לא. וגם במלחמה, במלחמת היצר, הכתוב מדבר, להילחם ביצרנו ולא לוותר לעצמנו, לא לעשות עבירות חלילה. וגם במלחמה הפיזית, מלחמה צריך להילחם אז נלחמים, העולם יהיה בעזרת חיילנו, ותן להם את הכוח ואת האומץ ואת העוז ואת התושייה. לנצח את הרשעים הללו, ברור עולם יפילו אויבינו תחת רגלינו. זכה לגאולה שלמה בקרוב, אמן ואמן.